אפילפסיה היא הפרעה נוירולוגית המערבת את המוח ובאה לידי ביטוי בהתקפים, במהלכם הפעילות החשמלית במוח משתבשת ופועלת בדרך בלתי סדירה. מצב זה גורם למגוון תסמינים המופיעים רק בזמן ההתקף והם שונים מחולה לחולה. על התסמינים ודרכי אבחון המחלה בסרטון הבא. אבחון של התקפים אפילפטיים מתבצע בעיקר על ידי אינפורמציה שאנחנו מקבלים הן מהחולה והן מעד הראייה. אמצעים אחרים הם בדיקות עזר שאנחנו נבצע על מנת לבסס את ההבחנה. עכשיו, ישנם אירועים מסוימים שנראים ודומים להתקפים אפילפטיים, אבל אינם נובעים מפעילות חשמלית מוחית מוגברת ובלתי תקינה. אירועים מהסוג הזה, למשל, יכולים להיות הפרעת קצב לבבית, שיכולה לגרום להפרעה בזרימת הדם למוח, וכתוצאה מכך לאיבוד הכרה ואפילו פרקוס. יכולים להיות אירועים של הפרעה במערכת מוטורית של המוח, שיכולים לחכות אירוע אפילפטי. יכולים להיות הפרעות בשינה, שיכולים לחכות אירועים מהסוג הזה. יכולים להיות אירועים שאינם נובעים מסיבה פיזיולוגית, אלא על רקע של הפרעה מסוימת פסיכולוגית או נפשית, ויכולים בהחלט לחכות אירועים שנראים כמו התקף אפילפטי. כאשר כמובן, גם האינפורמציה שאנחנו מקבלים על תיאור האירוע, מה שקורה לפניו בזמן ההתקף ואחריו, בנוסף לאמצעים נוספים, בדיקות עזר נוספות שאנחנו נבצע, יכולים לאפשר לנו להגיע להבחנה הנכונה ובצורה כזו כמובן גם לטיפול הנכון. אמצעי העזר שיכולים לאפיין את הסוג של ההתקפים, זה הביצוע של ה-EEG, שזה הקליטה של פעילות חשמלית מוחית. ה-EEG הסטנדרטי הוא רישום קצר יחסית, וברוב המקרים לא נקבל התקף בזמן הבדיקה הזו. אבל גם בין ההתקפים יכולה להיות פעילות לא תקינה, שאת האינפורמציה הזו אנחנו כן נוכל לקבל ברישום אפילו קצר. לפעמים יש צורך לבצע רישום יותר ארוך, למשל רישום בזמן שינה, לאחר חסך שינה, או רישום ממושך יותר אפילו של EEG נייד, שהחולה יכול ללכת איתו הביתה ל-24 שעות. הבדיקה האולטימטיבית היא רישום של ניטור וידאו EEG, שבו החולה חייב להתאשפז, וזה כמובן החסרון, אבל בבדיקה זו, בו זמנית, אנחנו יכולים לרשום את הפעילות החשמלית המוחית ולראות את האירוע, וככה לבצע את ההבחנה הנכונה ביותר. אמצעי עזר נוספים שאנחנו יכולים להשתמש בהם, זו הדמיה של המוח, על מנת לראות אם קיימת איזושהי בעיה מבנית מוחית שהיא אחראית לאירועים שהפציינט חווה. רצוי לבצע בדיקה של CT ואפילו מעבר לזה עדיף MRI מוח, שנותן אינפורמציה יותר מדויקת על מצבים שהם פחות בולטים ושעלולים לא לראות אותם בבדיקות CT רגילות. האבחון של התקפים אפילפטיים איננו תמיד קל, ולכן יש חשיבות עליונה לפנות לגורם מקצועי על מנת לבסס את ההבחנה וכמובן לתת את הטיפול ההולם להבחנה הזו, אם מדובר בהתקפים אפילפטיים או סיבות אחרות שכמובן הטיפול יהיה שונה לחלוטין.